אהלן שוב חברות וחבר, והפעם אני רוצה להראות לכם איזשהו כלי חדש שנקרא צ'אט PDF. כלי פשוט מקסים שכן יכול לסייע לנו בדרך כזו או אחרת עם מאמרים. אז רשמתי צ'אט PDF בגוגל או בכל דבר אחר. אני כמובן נמצא על ידי דורון זוהר, במידה והוא צריך לרשום לי sign in או כל דבר אחר. קרוב לוודאי שזה יהיה רק בפעם הראשונה. ובעצם כל הרעיון כאן הוא drop PDF לכאן. ומה שאני בעצם לוקח זה מאמר בחינוך. במחילה זה מאמר שכתבתי אותו עם פרופסור יהודית גלעזר, תכף זה יעלה. זה בעצם מאמר שכתבנו על Navigating to Tomorrow High-Tech Landscape, Outing a Path Based on the Israeli Case, פורסם ב-ACM Inroads, בגיליון דצמבר האחרון. אבל ברגע שהעליתי לו את המאמר, אני כבר מקבל פה כמה שאלות, ואולי אני אתחיל ואומר לו, תרגם, כי על מה בעצם מתעסק המאמר, וזו אופציה אחת, ואני יכול לשאול אותו על המאמר הספציפי הזה עוד מספר שאלות, למשל, מה מסקנות המאמר? עכשיו שימו לב, העברית כמה שהיא יפה היא עדיין קצת בעייתית. זאת אומרת, המאמר שהחינוך הטכנולוגי בישראל מתפתח ומתקדם, הוא מציע לתלמידים כלים וכישרונות טכנולוגיים. עוד פעם, העברית זה לא עברית שככה הייתי חותם עליה. אבל נגיד ואני רוצה למשל לחפש מאמרים נוספים, אז ירשום לי, הצע לי 3 מאמרים, 3 מאמרים, בנושא חינוך בבית הספר, בנושא מדעי המחשב. עוד פעם, מן הסתם לקחתי כל מיני מאמרים, בואו נראה מה הוא עונה. נסה למצוא את המאמרים הללו במאגרי מידע אקדמיים, לא בדיוק נותן לי, אבל בואו נרשום לו מצא. תן דוגמה ל3 מאמרים בנושא חינוך טכנולוגי. ובואו נראה מה הוא אומר לנו הפעם. הנה, כמומלץ, והוא נותן לנו פה איזושהי גישה, ונותן לנו פה 3 מאמרים של הרמוני, של מיכל הרמוני, בהחלט מהטכניון, מאוד מפורסמת. לא, סליחה, מיכל הרמוני עם מכון ויצמן, אורית חזן מהטכניון, וסליחה, קצת מצונן, עד יום שלישי זה יעבור לנו. וכך אפשר בעצם שיח אחר שיח לבוא ולדבר עם המחשב. אז בואו נעצור פה ונלך לתרגול. ביי בינתיים.